לפעמים יש מילים שחושבים שהן פותרות בעיות. למשל, המילים הפרות סדר. כבר 3 חודשים בירושלים יש מהומות שפוגעות בביטחון האזרחים. אבל יש מילה שמצניעה ומצמצמת את העניין ומאפשרת לישון בשקט. הפרות סדר. עם הפרות סדר אפשר לחיות. אבל זה לא בדיוק הפרות סדר. יש אומרים שהמהומות הללו נובעות מהמצוקה של האוכלוסייה הפלסטינאית בירושלים. אבל ככל שידוע לי, מצבה הכלכלי של האוכלוסייה הערבית בירושלים הרבה יותר טוב מאשר בשטחי יהודה ושומרון. אז המהומות לא בגלל המצב הכלכלי והייאוש. המהומות גם כנראה לא בגלל זה שאין פתרון מדיני, כי בחוסר פתרון מדיני צריך לקומם את תושבי שכם וג'נין הרבה יותר מאשר את תושבי ירושלים. נשאלת אפשרות שקצת לא נעים להזכיר אותה, שהמהומות הללו בירושלים הם חלק ממה שפעם קראו האביב הערבי, והיום כבר יש לו שם הרבה יותר ברור, המדינה האסלאמית. וכנראה שהמהומות בירושלים הם חלק מאותה התעוררות מוסלמית קנאית, שבשלב זה במזרח התיכון היא מופנית כנגד השלטונות הערביים, אבל במוקדם או במאוחר היה ברור וכנראה גם יתברר בעתיד שהיא מופנית גם נגד מדינת ישראל. ואם כך הדבר, את המהומות האלה צריך לחנוק במהירות האפשרית. ואומנם ראש הממשלה ושר לביטחון פנים ומפכ"ל המשטרה מבטיח שינקטו כל הצעדים ומביאים עוד אלפי שוטרים לירושלים, אבל נדמה לי שזה השלב שבו גם מדינה דמוקרטית צריכה להבין שכשיש איום ממשי, לא רק על קיומה, אלא גם על הביטחון הבסיסי של האזרחים, אז צריך לפעמים לחרוג מהכללים הדמוקרטיים. ואני נזכר במושג שהיה רווח מאוד בארץ ישראל בשנות ילדותי, וקראו לו עוצר. כאשר האנגלים נפגעו מהפרות סדר, היו מטילים עוצר על עיר שלמה, על כפר, על יישוב. אני לא מצליח להבין למה כשיש זריקות אבנים בשועפאט או בסילואן לא מכריזים עוצר ולא חוסמים את כל הכניסות והיציאות עד שהמבוגרים בשכונות הללו יכניסו את הילדים חזרה הביתה ויבינו שלא כדאי להמשיך בהפרות סדר שילדים בגלל חוקינו ההומניטריים לא משלמים את המחיר.